מה את שואלת? איך לדעת? איך לדעת אם אני רוצה משהו או לא. איך לדעת אם את רוצה משהו או לא? אז אני אתן לך פרספקטיבה. באמת, כאילו, ולא לענות מתוך זה שלא מצפים. ברור, שזה יהיה באמת, כאילו, שזה לא יהיה... אז תסתכלי. אז תראי, קודם כל, יש את הדברים הרגילים, התשובות הרגילות של תבדקי, תראי חסרונות, תראי יתרונות, תראי מה את באמת רוצה, עכשיו מה את באמת רוצה זה גם שאלה פילוסופית, כי בתוך תוכחת גם לא רוצה כלום. אבל אני אתן לך אבל תשובה אחרת לשאלה הזאת. במקום לבדוק מה אני באמת רוצה, תבדקי מה אני רוצה יותר. מה שקשה לך לקבל את ההחלטה, זה שאת מחפשת להיות בטוחה במשהו. זאת אומרת, אני רוצה לדעת בוודאות, אני רוצה אותו או לא רוצה, את רוצה בוודאות. וזה את יכולה להמשיך לחכות הרבה שנים, את אף פעם לא תגיעי לוודאות. אם תהיה אמיתית עם עצמך, אף פעם לא תגיעי לוודאות. כלומר, אם תשקרי, תוכלי להגיע לוודאות. אם תהיה אמיתית, לא תוכלי להגיע לוודאות, כי באמת בתוך תוכך זה גם לא משנה לך. אז איך את יכולה להחליט מה את רוצה אם זה לא משנה לך בתוך תוכך? לכן מראש, אל תצפי למה אני באמת רוצה. מה אני באופן יחסי רוצה יותר? כאילו מראש תדעי שלא משנה מה תחליטי, יהיה בזה חיסרון. מראש תדעי שלא משנה מה תחליטי, ידפוק אותך איכשהו קצת. אז איך אני רוצה יותר? גם את זה אני לא יודע. אז בסדר, אז זה באופן יחסי, איך יודעים מה רוצים. אז בודקי מה אני בטוח רוצה. דוגמה, יש דברים שאת בטוח רוצה בחיים בלי קשר לבינם. בטוח שאת רוצה בחיים, לדוגמה אני לא רוצה להגיד ש... מה אני בטוח רוצה? לא, מה אני בטוח רוצה, מה אני בטוח לא רוצה, שזה אותו דבר. דוגמה, אני בטוח לא רוצה להגיד שיחב לי, נכון? זוכרת? יפה. יש עוד דברים שאת בטוח רוצה? אם נגיד התשובה תהיה, אין עוד דברים שאני רוצה, הדבר היחיד שאני בטוחה שאני רוצה בחיים, שלא יחב לי, מעבר זה אני לא רוצה כלום, אנחנו נבדוק האם זה שאת איתו משפיע על זה שיחב לך, כן או לא, לפי זה נחליט. זה בסוף יגזר מרצונות אחרים, אנחנו נבדוק רצונות אחרים שלך, ומהם נגזור איפה יש יותר סיכוי שאם תהיה עם הבחור, זה מעלה את הרצונות האחרים, ולפי זה, זה מה שאת רוצה. כשאת אומרת, אני לא יודעת מה אני רוצה, אני רוצה עכשיו לנסוע לירושלים או לא רוצה? לא יודעת, איך אני יודע? יש דברים שאת רוצה בחיים, סתם אופן כן, את רוצה דברים? נרשום רשימה. עכשיו בוא נשאל, אם אני אסע לירושלים, אני חושבת שזה יעזור לי למלא את הרצונות האלה, כן או לא? אם כן, אז אני רוצה לנסוע לירושלים, אם לא, אני לא רוצה. מה שבעצם המהות של מה שאמרתי לך, אנחנו נגיע לוודאות לגבי מה שאת לא יודעת מה את רוצה, לפי הדברים שאת כן יודעת שאת רוצה. נבדוק מה, עכשיו אם תגידי אני לא רוצה כלום, אז אתה יודע, לא משנה לך כלום. אז אני יכולה לדוגמה יותר ספציפית? כן. נגיד אני אקח שתי תכונות, שאחד זה חיסרון מבחינתי ואחד זה יתרון. ואני לא יודעת אם היתרון מתעלה על החיסרון. יפה, אז אנחנו נשאל האם את חושבת שאת יכולה לדעת. אתה יכול להגיד כן, אתה יכול להגיד לא. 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 את יודעת מבחינתך אומרת זה 50-50. כן. אז זה לא משנה. אני אוהבת את זה שהוא ככה, נגיד יש לו תכונה X, אני גם אוהבת אותה וגם שונאת אותה, איך אני יודע מה אני רוצה יותר? מה שאת באמת רוצה יותר זה משהו מושלם, אבל מושלם אין, ולכן אין מה אני רוצה יותר, אני צריכה להידפק ממשהו, עכשיו תבחרי ממה. הבנת? את בראש שלך יש לך מחשבה שאומרת, אני רוצה לדעת מה אני רוצה. אבל מה האמת? שאת רוצה שלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה, וזה לא קשור למשחק פה. יש מה אני רוצה באופן כללי, יש מה אני רוצה ממנו. יש מה אני רוצה יותר, ויש מה אני רוצה יותר עכשיו, יש מה נכון לי להיום, יש מה נכון לי למחר. אני מדברת על היום, על עכשיו, על מחר. אבל זה לא האמת. באופן יחסי, תראי, קודם כל אפשר לעשות את השיחות הרגילות של לקחת את המקרה, להתחיל לנתח איתך, וזה לא נעשה עכשיו, אבל אני אומר משהו אחר. באופן יחסי, כשאת תהיה יותר שלמה עם עצמך, באופן כללי בחיים, לגבי מה שאת מאושרת עם עצמך, בלי להיות תלויה, אם אתם הבן אדם או לא, את יכולה להגיד, גם אם אני אהיה איתו לנצח, אני מושלם, יהיה לי טוב, וגם אם אני לא אהיה איתו בכלל, אני מושלמת, יהיה לך יותר קל לקבל את ההחלטה לגבי להיות איתו. כי אז יהיה לך ציפיות בהתאם לסיטואציה, כי אם את לא תהיה, כי אם בראש שלך את אומרת ככה זה דבר. האושר שלי תלוי באם אני אהיה איתו או לא, אז את מעמיסה עליו את הרצון להיות מאושרת, אבל הרצון להיות מאושרת לא קשור אליו, את לא יכולה דרכו להיות מאושרת, ואז את לא יודעת מה להחליט, להיות איתו או לא להיות איתו, כי את כאילו אומרת, כי זה, בזה תלוי האושר. אבל האושר את בכל מקרה לא יכולה להשיג את זה דרך אם תהיה איתו או לא. אוקיי, אז אתה אומר כאילו רק באופן יחסי, מה בא לקרן? נכון, כי אם בלב שלך את חושבת לעצמך שאם את תהיה איתו, יכול להיות שלא תהיה מאושרת, או אם את לא תהיה איתו, יכול להיות שלא תהיה מאושרת, אז זה כביכול החלטה הרבה יותר קשה, אז אני צריכה לדעת מה אני באמת רוצה, מה באמת לעשות עם מאושרת. אבל זה לא קשור אליו, אין אופציה שתהיה טוב ותהיה רק מאושרת.
אני מאושרת בלי קשר אליו. עכשיו, זו שאלה אחרת. מה בא לי עכשיו יותר, זה או זה? מה זה, שאו בא לי את זה, או בא לי את זה, או לא משנה. הבנו?